אישה אחת שאלה את בעלה, תגיד לי, מה היית לוקח לאי בודד? הוא חשב, אמר, תמונה שלך. אמרה לו, די. מה, כדי להתגעגע? אמרה לו, כדי להסתכל ולראות למה לא כדאי לי לחזור. לא יפה. תחשבו, מה היית לוקח לאי בודד? מה היית לוקחת איתך לאי בודד? שמעתי הרבה תשובות. הייתי לוקח את הכלב שלי, לוקח גמרא. כל אחד היה לוקח משהו. מישהי אחת אמרה לי תשובה שהתרגשתי ממנה. אמרה לי, הרב, לאי בודד לא הייתי לוקחת שום דבר. כי גם ככה הוא בודד. יפה. וזה שתי הסתכלויות שונות על החיים. האם אתה מסתכל על עצמך, הרצון לקבל זה נקרא? או על השני, וזה נקרא הרצון לתת. על פי הקבלה אלו שני כוחות נגדיים. שיא הרע בעולם זה הרצון לקבל. הוא רוצה. תעברו בבתי כלא. אסיר אסיר. מה המכנה המשותף שיש לכולם? אני אגיד לך. על הרצון לקבל. הוא רצה. אז הוא לקח בלי רשות, הוא לקח בכוח, הוא לקח את הכבוד שלו חזרה. הרצון לקבל. אז להבדיל, הרצון לתת הוא שיא הטוב בעולם. אלוקים על פי הקבלה הוא שיא הנתינה. אני צריך לעשות השוואת צורה, להידמות לקדוש ברוך הוא. פחות מה אני מקבל, מה אני מרוויח, אלא איך אני יכול לתת. ברור שאני גם רוצה לקבל, אבל שונא מתנות יחיה. למה? כי אתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. ככל שנחשוב איך אני יכול לתת לשני פחות לקבל, אני הרבה יותר ברמה. שנזכה לתת פחות לקבל. בהצלחה.